מאמר אמונת רבו, מהו השיעור. ידוע שיש דרך ימין ודרך שמאל. ימין נקרא מלשון האמין, שעל הפסוק והאמין בהשם אומר התרגום והאמין. בזמן שהרב אומר לתלמיד ללכת בדרך ימין, שבדרך כלל נקרא ימין שלמות ושמאל בלתי שלם, אלא שחסר שם תיקונים, אז התלמיד צריך להאמין לדברי רבו, מה שהוא אומר לו ללכת בדרך ימין שנקרא שלמות. ומהו השלמות שהתלמיד צריך ללכת? הוא שהאדם צריך לצייר לעצמו כאילו כבר זכה לאמונה שלמה בהשם. וכבר יש לו הרגשה בעבריו שהבורא מנהיג את כל העולם בבחינת טוב ומטיב. כלומר, שכל העולם מקבלים ממנו התברך רק טובות. ואף על פי כשהוא מסתכל על עצמו, הוא רואה שהוא בעירום וחוסר כל, וכמו כן, כשהוא מסתכל על העולם, הוא רואה שכל העולם סובל ייסורים, וכל אחד לפום דרגה דילה, לפי הדרגה שלו. על זה הוא צריך להגיד, כמו שכתוב, עיניים להם ולא יראו. שלהם פירושו שכל זמן שהאדם נמצא ברשות הרבים הנקרא להם ולא יראו האמת. ומהו רשות הרבים? כלומר, שכל זמן שיש לאדם בית רצונות, הגם שהוא מאמין שכל העולם שייך לבורא, אבל האדם גם כן שייך משהו, שבאמת האדם צריך לבטל רשותו מפני רשותו של הקדוש ברוך הוא, ולומר שהאדם בשביל עצמו אינו רוצה לחיות, וכל מה שהוא רוצה להתקיים, הכל הוא בכדי לעשות נחת רוח לבורא. נמצא שעל ידי זה הוא מבטל את רשות עצמו מכל וכל. ואז האדם נמצא ברשות היחיד, שהוא ברשותו של הקדוש ברוך הוא. ורק אז הוא יכול לראות את האמת, איך שהבורא מנהיג את העולם במידת טוב ומטיב. אבל כל זמן שהאדם נמצא ברשות הרבים, היינו שיש לו עדיין בית רצוניות, הן בבחינת מוחה והן בבחינת ליבה, אין בכוחו לראות האמת, אלא שהוא צריך ללכת למעלה מהדעת ולומר עיניים להם אבל לא יראו את האמת. ובאמור יוצא שבזמן שהאדם מסתכל על עצמו ורוצה לדעת אם הוא נמצא עכשיו בזמן ירידה או בזמן עלייה, גם זה הוא לא יכול לדעת. כלומר, הוא חושב שנמצא במצב ירידה. גם זה לא נכון. כי יכול להיות שאתה הוא נמצא במצב העלייה. היינו שרואה את מצבו האמיתי איכשהו רחוק מעבודת הקודש, ונמצא שיתקרב עכשיו לאמת. ויכול להיות להפך, שהוא מרגיש עכשיו שהוא במצב התרוממות, ובאמת הוא נמצא עכשיו בשליטת המקבל לעצמו, הנקרא ירידה. ורק מי שכבר נמצא ברשות היחיד,
הוא יכול להבחין ולדעת את האמת. ולכן האדם צריך לסמוך על דעת רבו, ולהאמין מה שרבו אומר לו, כלומר שהוא צריך ללכת כפי שרבו ציווה לו לעשות. ואף על פי שהוא רואה הרבה סברות ורואה הרבה תורות שאינם עולים בקנה אחד עם דעת רבו, מכל מקום הוא צריך לסמוך על דעת רבו ולומר מה שהוא מבין ומה שהוא רואה בספרים אחרים שאינם מתאימים לדעת רבו. הוא צריך לומר שכל זמן שהוא נמצא ברשות הרבים, אין הוא יכול להבין את האמת, ולא יכול לראות מה שכתוב בספרים אחרים, את האמת, מה שהם אומרים. כידוע, שבזמן שהאדם עדיין לא זכה, תורתו נעשה לו סם המוות. ומדוע נקרא לא זכה, תורתו נעשית לו סם המוות? זהו מטעם כי כל התורות, מה שהוא לומד או שומע, לא יביאו לו שום תועלת שיוכל לזכות לבחינת חיים, שהיא בחינת דבקות בחיי החיים, אלא ממש להפך. כלומר, שכל פעם הוא נעשה יותר מרוחק מדבקות, היות שכל מה שהוא עושה הוא רק לצורכי הגוף, הנקרא מקבל לעצמו, שזהו בחינת פירודה, היינו שעל ידי מעשיו הוא נעשה יותר נפרד מחיי החיים. ממילא נקרא זה סם המוות, היות שזה מביא לו מיטה ולא חיים. כלומר, היות שכל פעם הוא נעשה יותר מרוחק מבחינת השפעה, הנקרא השתוות הצורה לבורא, מבחינת מהור החום, הפתר החום. עוד צריכים לדעת, כי בזמן שהאדם עוסק בימין, הזמן מוכשר אז להמשיך שפע עליון, מטעם שברוך מדבק בברוך. כלומר, היות שהאדם הוא במצב השלמות, הנקרא ברוך, מבחינה זו, יש לו עכשיו השתוות הצורה. היות סימן לשלמות הוא, אם האדם הוא בשמחה, אחרת אין שלמות. וזהו כמו שאמרו חז"ל, אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה של מצווה. והפירוש הוא, כי הסיבה שהיא גורמת לו השמחה, הוא המצווה. כלומר, זה שהרב ציווה לו ללכת בקו ימין, זאת אומרת שהוא מקיים מצוות הרב, מה שקבעו לו זמן מיוחד ללכת בימין, וזמן מיוחד ללכת בשמאל. והיות השמאל הוא בסתירה לימין, כי שמאל נקרא בזמן שעושה חשבון לעצמו. הוא מתחיל להסתכל מה שכבר רכש בעבודת השם, והוא רואה שהוא בעירום וחוסר קול. איך הוא יכול להיות בשלמות? מכל מקום, מטעם מצוות הרב, הוא הולך למעלה מהדעת. נמצא שכל השלמות שלו נבנה על למעלה מהדעת, וזהו נקרא אמונה. וזה סוד, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. בכל מקום, כלומר, אף על פי שעדיין אינו ראוי לברכה, מכל מקום ונתתי את ברכתי, מסיבת
שאתה נותן מקום, שפירושו מקום השמחה, שבתוכה אפשר לשרות שם אור עליון.